אני מניח שכולכם מכירים את נינג'אגו, סדרת הלגו המצליחה שמספרת את סיפורם של 4 נינג'ות, קאי, קול, ג'יי ושיין. עכשיו, אתם בטח אומרים לעצמכם, דניאל, יא חתיכת חנציבל, כי אין דמות בשם שיין ולנינג'ה הרביעי בכלל קוראים זיין או שטויות כאלה. כן, תחשבו שוב. הגיע הזמן שתדעו את האמת. מה שרבים מכם לא יודעים, זה שנינג'אגו בעצם התחילה בתור סדרה ישראלית. לפני שלזמן היה שם, הסדרה יצאה בערוץ ניקולודיון סניף ישראל. הסדרה הצליחה מאוד ואפילו נמכרה לחול בשלב מסוים, אבל לפני שהעלו אותה לשידור, היו צריכים לערוך כמה שינויים כדי להתאים את הסדרה לקהל הלועזי. היו צריכים לעשות שינויים בשמות של הדמויות. הם התחילו בנינג'ות. הייתה בעיה מהותית בדמותו של שיין. אתם מבינים, באותו זמן הייתה את חנות הבגדים המפורסמת שיין. יוצרי הסדרה בישראל לא חששו מזה, כי בתקופה הזאת המשלוחים היו יקרים ואף אחד בישראל לא קנה משם כלום, אבל בחול כולם הזמינו בגדים דרך שיין כאילו אין מחר. זה יצר חשש אצל המפיקים בסניפי חול השונים, והם פחדו שהצופים התמימים ינסו להזמין בגדים מדמות פיקטיבית בסדרת טלוויזיה, אז הם רצו לשנות את שמו של שיין למשהו שלא ייצור בלבול כזה. הם החליטו ללחוץ על אות רנדומלית במקלדת, ויצא להם זיין. הכל תם ונשלם. לאזרחי ישראל היה את שיין, כמובן השם היחיד, המקורי והקנוני, ולקהל הלועזי היה את זיין. שקיעה קלה, אבל זה לא נורא. כולם ידעו על מי מדובר, כי בסך הכל השמות לא שונים מדי, וזה לא פוגע בסדרה, אז למה לא בעצם? כולם חיו באושר ואושר עד שהסדרה נגמרה, והנושא לא הוזכר יותר לעולם. עד האסון. אני לא אסביר לכם את הסיפור המלא של חידוש הסדרה, זה סיפור ליום אחר, אבל בקצרה, הסדרה נגמרה אחרי 2 עונות, ואז כל הילדות הסבכו, אז עשו עוד עונות. וכידוע לכם, הנושא של עונה 3 הוא האקינג, העולם הדיגיטלי וסייבר פאנק 2077. הפכו את פייתור להאקר מפחיד על חושים, והאדון העליון היה וירוס כל כך מפחיד שכולם הסתכלו עליו ואמרו, זהירות וירוסים. אחרי שהעונה הייתה מוכנה וכל האנימטורים סיימו את עבודתם, המדבבים התחילו לעבוד במהירות הבזק, ותזכרו, הסדרה נוצרה והופקה בישראל, ובימים הללו לא הייתה לנו הבטחת מידע פיגוזית שכזאת. אז, בזמן שהמדבבים הקליטו את השורות שלהם, וירוס האדון העליון תקף. המדבב שדיבב את האדון העליון בילה שנים בלימודים בנושא מדעי המחשב והבטחת מידע, כדי שיוכל להיכנס לתפקיד של וירוס חי בצורה הטובה ביותר. ובסוף תקופת הצילומים הוא כבר השתגע כל כך בגלל כל הלימודים הארוכים והלילות ללא השינה, שהוא פשוט הוציא את כל הזעם שלו על ההפקה. זה היה נורא, כל האולפן התעלם מכל האזהרות, וברגע האמת, וירוס האדון העליון השתלט, והפרקים עבדו לנצח. בגלל שהפרקים כבר היו מוכנים בשלב הזה מבחינת האנימציה, ופשוט ללא הדיבוב, המדבבים בלועזית גם היו בתהליך העבודה, ואליהם הווירוס לא הגיע כי למי אכפת מהם בכלל, אז העונה הושלמה עד לסופה, אבל רק באנגלית. הם הציעו לשלוח את הקבצים בחזרה לישראל כדי שיוכלו לסיים לעבוד גם כאן, אבל האינטרנט בישראל היה איטי ולאף אחד לא היה כוח לחכות, אז עונה 3 מעולם לא דובבה עד הסוף בעברית. אחרי המקרה הזה, ניקולודיון היו בברנאוט ולא רצו להמשיך לעבוד על הסדרה, אז הם העבירו את הזכויות לאולפני ווילפילם. הם התחילו לעבוד על עונה 4 של נינג'אגו, ובשלב הזה היא לא הייתה מתוכננת להיות מדובבת לעברית אי פעם, אבל המעריצים לא שתקו. לבסוף המדבבים נכנעו לדרישות הקהל והסכימו לעשות עוד עונה בדיבוב לעברית. אבל כשהם פנו לניקולודיון, הם נענו בתשובה שכבר אין להם כוח לסדרה הזאת והם לא מתכוונים לתת להם תקציב. אז המדבבים פנו לערוץ השכן, ערוץ הילדים. ערוץ הילדים התגלו כמעריצים אדוקים של הסדרה והתחשגזו כלא נודע מהרעיון, אז הם נתנו תקציב והמדבבים התחילו בעבודה. עונה 3 עדיין לא דובבה עד הסוף, אבל למי פאקינג אכפת מעונה 3? עונה 4 דובבה במלואה, ועונה 5 שיצאה אחריה גם דובבה במלואה. אמנם המדבב של קאי התחלף, כי למדבב המקורי בדיוק היה חוג במתנ"ס. אבל רוב הקאסט עדיין נשאר דומה, והמדבב החדש של קאי בסך הכל היה נשמע כמו קאי בוגר יותר, אז לא הייתה בעיה יותר מדי.
הבעיה הגיעה כשהתחילה העבודה על עונה 6. היא פשוט הייתה חרא עונה ואף אחד לא רצה לדבב אותה, אבל המעריצים זמו. הם לא היו מוכנים לקבל את האופציה לראות את הסדרה החביבה עליהם בשפה זרה, אז הם פצחו בקטטה. הם זרקו נייר טואלט על משרדי ערוץ הילדים, הם קראו לטל מוסרי בשמות כמו בוגד וכדומה, והם שרפו תקליטים של איירון מיידן. זה לא קשור, אבל אני סתם אוהב להזכיר את זה. יום אחד, מעריץ רשע בשם נירה זעיר, לא להתבלבל עם נירה צעיר, החליט ללמד אותם לקח. הוא חשב שהדרך הכי טובה לעשות את זה היא פאקינג לשרוף את כל הארכיון של ערוץ הילדים, ובגללו הגרסה העברית של נינג'אגו עבדה לנצח. באותו זמן הגיע ערוץ זום, ערוץ חדש דנדש שהתחשגז כלא נודע מהסדרה הידועה. מר זום, מנכ"ל ערוץ זום, החליט לעשות מעשה ולנסות לשחזר לבד בלי עזרה מאף אחד את הדיבוב האבוד. הוא פנה לכל המדבבים המקוריים, אבל מתוך כל אלה רק 2 אנשים נענו לבקשה. המדבב של ג'יי והמדבב של אדגר זרת, עליו נדבר בהמשך. רוב המדבבים המקוריים כבר היו בנינג'אגו פטיג, אבל שניהם אמרו שהם בסך הכל נהנו לעבוד על הסדרה והם ישמחו לחזור לדבב. מר זום הרגיש שזה עומד לקרות. 2 מדבבים מתוך כל הסדרה היו אותם מדבבים בדיוק. ובקשר לאחרים, טוב, זאת כבר עומדת להיות משימה הרבה יותר קשה. הוא קרא למדבב המקורי של קאי מעונה 5, והוא חשב שזה לא יזיק, כי כפי שאמרנו, הוא נשמע פשוט כמו קאי בוגר עם קול יותר עמוק. אז מר זום קיווה שאף אחד לא ישים לב שקאי נשמע בוגר כבר מההתחלה של הסדרה. הוא חיפש איך אפשר לחסוך בעבודה ובכסף, כמו לתת למדבב אחד שלל תפקידים, אז לדוגמה, הוא נתן את תפקיד סנסי וו למדבב של אדגר זרת, שהיה כבר אונבורד, ולשאר הדמויות הוא הביא מדבבים שונים שהוא הכיר. הקולות לא היו הכי מדויקים בעולם, אבל כל עוד הטקסטים אותו דבר, אף אחד לא ירגיש בהבדל. אף אחד לא זכר את הטקסטים. מר זום ידע שרק המעריצים האמיתיים יזכרו את כל הטקסטים במדויק, אבל כולם היו בני 7 בתקופה הזאת ולא יכלו לעזור יותר מדי, אז הוא החליט לכתוב מחדש את כל הטקסטים בעצמו. הבעיה האמיתית הייתה בנוגע לשמות של הדמויות, כי הוא לא זכר את השמות המקוריים בעברית. הוא זכר שהיה משהו שונה, אבל לא היה בטוח מה. בסוף הוא בחר להתפשר ופשוט להעתיק את השמות מהגרסה האנגלית וזהו, וכך שיין הפך לזיין. גם בישראל. המעריצים האמיתיים שהיו שם מההתחלה ידעו את האמת על שיין, אבל הדור החדש שנולד רק אחרי התקרית הכיר רק את זיין. וכך התחילה מלחמה. מכחישי שיין רק התחזקו מיום ליום עד שכבר לא היה אפשר לעצור אותם, ובינתיים אלו שידעו את האמת נשארו בלי כלום. צריכים עוד הוכחות? בבקשה. רבים מכם מכירים את הנינג'ה החום, או דארט, כפי שאתם אוהבים לקרוא לו, אבל האם ידעתם ששמו האמיתי הוא בכלל אדגר זרת? אם אתם צריכים הוכחה, רק תיקחו את הסצנה הראשונה שלו בסדרה. בתסריט המקורי בעברית הוא אמר, אני הסנסי הדגול אדגר זרת, והאתגר שלכם הוא להצטרף אליי למועדון. הבנתם את הבדיחה? את משחק המילים? השם שלו הוא אדגר, ולכן הוא אומר שזה אתגר. בגרסה האנגלית שינו את שמו לדארט כדי שהבדיחה עדיין תוכל לעבוד, אז הוא אומר My name is Daret and I Daret you to join my dojo. גאוני! איך אף אחד לא חשב על זה? אתם יודעים איך? כי גם זום לא ידעו איך. הם לקחו את השם האנגלי דארט והרסו את כל הבדיחה. השם שלי הוא דארט והאתגר שלכם הוא להצטרף לדוג'ו. מה? כל הסיבה שהוא קרא לזה אתגר זה כי קוראים לו אדגר. להצטרף לדוג'ו זה אתגר. אתם יודעים מה צריך כדי להצטרף לדוג'ו? צריך לחתום על טופס הרשמה, להביא כסף וזהו. אבל זום לא הבינו את זה. אז נשארנו עם חנבץ שלא מבין איך הרשמה לחוג עובדת בשם דארט. יש עוד שלל דוגמאות, כמו רונן, הברנש מעונה 5. אתם יודעים איפה הוא הופיע לפני עונה 5? במשחק הידוע צלליו של רונן. אני במשך שנים חשבתי שכל הראיות נשרפו, אבל מצאתי את זה. הראיה האחרונה בתבל, גרסה פיזית של המשחק צלליו של רונן בעברית. כמובן, כפי שאתם יודעים, המשחק בסוף כלל לא הופץ בגרסה העברית בגלל הקטטה, אבל כן מצאתי עותק פיזי מגרסה מוקדמת של המשחק בעברית, ליד עותק פיזי של העונה הראשונה בעברית. ומה כתוב פה?
צלליו של רונן. רונן! יש שם יותר ישראלי מרונן? כאילו, אתם צריכים עוד הוכחה. זה רונן, לא רונין, כפי שזום גרמו לכם להאמין. בדיוק כמו שזה קסקס ולא סקיילס, זה אדגר זרת ולא דרט, וזה שיין ולא זיין. סליחה שאני עצבני, אני פשוט חייב להוציא את האמת לאור. קוראים לו שיין, לא זיין. לכל המעריצים האמיתיים שעוד זוכרים את שיין, אני רוצה לארגן מיטאפ בעיר העבודה אורה בורה, ולא אורובורוס. לכל מי שירצה להגיע, בבקשה תשלחו לי שם פרטי, שם משפחה, כתובת מייל ומספר אשראי. ואל תשכחו, אלה עקבות תרנגולת!